גם על פרויקט המרכבה של האלופן. טנק המרכבה הוא מפעל חלק חלקים, הבנוי מלא פחות ממיליון ורבע חלקים שונים. יכול ללמד רבות על פרוטך ועל האדם שהיית. על הכוחות, הרעיונות, העוצמה הפנימית ומשמעת הברזל שיחדו אותך. נוח ושלום לוחם. נוח ושלום חולם. נשיא המדינה שמעון פרס שיבח גם הוא את טנק המרכבה. טנק נחשב ומשמש את מפקדי השריון הטובים בעולם, אך הוא היחיד מביניהם המסוגל לפעול את הטנק הטוב בעולם. שר הביטחון אהוד ברק היה נוכח גם הוא, וקרא לאלוף טל אחד מפקדי צה"ל הבולטים והמשפיעים, איש מחשבה, חזון ומעשה, שזכה לראות בהתגשמות חזונו. כשפתה ביום חמישי שלב את יום חמישי שלב את יום חמישי של צחקן היהודי, שגרה בינם שתרבי ועדיין בקומות של 18 ראשי ציבור בכירים, נשיא לשעבר חתן פרס נובל, סופרים, פוליטיקאים ומשפטנים, כולם מבקשים בבית המשפט לא להגיד קלון על הטקסטים. בסופן המכתבים האלה הגיע הבוקר הראשונה, כתבתנו לפני משפט כאן הפסוק, זה לחוק גדול ישראל, וכעת היא ממשיכה להגיד. ואחרים, וקוראים
קוראים לשופטים לא למנוע את המשך דרכו הפוליטית של חבר הכנסת שהורשע בפלילים. בין האנשים שהגישו מכתבים לבית משפט השלום בירושלים היה גם יושב ראש הכנסת ראובן ריבלין. הרמטי הוא אחד מהאנשים אשר נחשבים היום למנהיגים, לא רק כי הוא מנהיג בבית הדין לעבודה, אלא באמת אדם בעל יכולות. אין כאן שום תרבות שיקול דעת בית המשפט, אלא רק כדי לעזור לבית המשפט. במכתב אחר שנשלח אפילו לשופטים כותב הנשיא החמישי של מדינת ישראל יצחק נבון, בהתאם של הרמטי לפי הבניית ניצול בעם, נפגעתי שלא ייקבע שבעבירה שבה הורשע יש כדי למנוע את המשך דרכו. שגרירת ישראל ברום היוצאת גבריאלה שלו כותבת גם היא, אין בלי ספק שהנגדי למד את הלקח, אם אכן יתאפשר לו לחזור לחיים הציבוריים, תרומתו תהיה חשובה. כעת מקווה הנגדי שהדברים יחדרו גם לליבם של השופטים. אגב, ציפיאלית ירושלים לבית המשפט קובעת מידי פחות עכשיו ברצח שלושת ילדיו כשיר לעמוד לדין. בפסקותם לדיוקים מאז הרצח בקור מפרט מתנאים בלתי אנושיים לצלחם. אתם אומרים פה את בזיית הפעולות מבית המשפט. שלושה מעצרי עולם מתי. זאת, למה מעצרי עולם יהיו לך? חברה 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 ואת עמדת המשפחה כי הוא תכנן לפרטי פרטים כיצד ירצח את אום ורוני ואור. כל מה שהוא עשה הוא עשה בידיעה ברורה ומוחלטת, הכל בצורך של נקמה אווילית ולא מבוססת כל מציאות. אני בטוחה ומשוכנעת שבסוף הצדק יהיה. דוש בן דרור עורך הדין רן אלון ביקש דחייה בדיון ולא נתן את תשובתו לחוות הדעת, וטען שבן דרור מוצדק בתנאים בלתי אנושיים כהגדרתו וצינוק ועשות לחצה. להמשיך בכוונת ההגנה להמשיך לטעון לאיש חיות, אולי אף להציג חוות דעת נגדית בבית המשפט. של דוסון היום בבית המשפט המחוזי בחיפה, נער בן 16 מהכפר תמרה שנחשם ברצח אביו, מסוכח על הפרעה מן היישובים המלחמה וחוזק ודומים בחיפה קודמה ואני מדבר. הנער בן ה-16 נמצא מיד לאחר שאביו נדקר למוות בחודש אוגוסט אשתקל, בין השניים פרץ קודם לכן פיקוח על רקע סירוב האב לתת מיטיס מלחמה, ואז נטען כתב היישוב דקר אותו הבן למוות בפרקים. שלושת שופטי בית המשפט המחוזי בחיפה, צילה קינן, אילן שי וחני הורוביץ, החליטו באחד לזכותו מחמת הספק, וציינו בין היתר בהכרעת הדין כי הפרקליטות מבססת את האישורים על ראיות הסיבתיות, וכי בשל מחדלי המשטרה, האם השרתה הראשונה שחיתה את גופת בעלה, נחקרה רק 4 ימים לאחר מכן. עורך דינו של הנער, רונן חליבה. אנחנו טענו מן היום הראשון כי אין תשתית ראייתית מספקת ואין בחיפה.